יושב ראש הרשות הפלסטינית אבו מאזן מתערב בבחירות בישראל, פועל לאחד את חברי הכנסת הערבים לרשימה אחת מאוחדת. עוד אומר אבו מאזן באותה פגישה שלא הייתה בארבע עיניים, תמליצו על הרצוג לראשות הממשלה. אחמד טיבי אומר שבוז'י הרצוג כבר לפני שבועות הציע גם לו וגם לברקה להצטרף לקואליציה שלו. אנחנו רוצים לייצר את ה-61 שיגידו לו לנתניהו. תראי, אין ספק שכולנו מאוחדים ברצון להפיל את הימין, במיוחד את בנימין נתניהו. כן או לא, אתה לא יכול לענות בשום מילה אחרת, כן או לא. אחמד טיבי חבר ועדת חוץ ביטחון. לא שולל.